אני שמה בתבנית בצל אחד גדול שחתכתי ככה לפרוסות. בטטה אחת גדולה שגם חתכתי אותה ככה לפרוסות. שתי תפוחי אדמה, גם כן חתכתי אותם לפרוסות, יחסית זה דק. אני מוסיפה כפית של מלח, פלפל שחור גרוס או מה שיש לכם רגיל, כפית של פפריקה מתוקה, פפריקה מתוקה, מי שרוצה שום יכול גם להוסיף, שם שום מאוחה, קטושה, שמן קנולה כשתי כפות, 1, 2, שמן זית כתית מעולה, משהו כמו כף, כף וחצי אפשר, 2 גם בסדר. את הכל אני מערבבת. שהשמן והתבלינים יגיעו לכל התפוחי אדמה, הבטטה והבצל שנכנסו אותם. זהו. אופן ההכנה, יש לי כאן כ-600 גרם של חזה עוף או בקר או הודו, מה שאתם אוהבים. יש לי כאן בצל אחד גדול שחתכתי לקוביות, אני מוסיפה ככוס פטרוזיליה שקצצתי, אני מוסיפה כחצי כוס פירורי לחם או כמחמצה למי שיש, יכול להיות שאני אצטרך להוסיף עוד בכוס חד פעמית, יכול להיות, אני אראה לפי המרקם. כף של שמן זית כתית מעולה, כף אחת של שמן קנולה, מלח אני שמה משהו כמו כפית שטוחה, כי יכול להיות שהבשר מומלח דיו ולא צריך להוסיף הרבה, פלפל שחור או פלפל גרוס, מה שיש לכם בבית. אני שמה כפית של פפריקה מתוקה. פפריקה מתוקה. מי שרוצה שום יכול להוסיף, שאין שום מאוחה. אני שוברת ביצה אחת. ביצה אחת, מי שרוצה יכול להוסיף גם קינמון, פפריקה חריפה, איזה תבלין שהוא אוהב גם, אפשר להוסיף גם כורכום. אני מוסיפה עוד חצי כוס של פירורי לחם, אפשר להוסיף בערת גם. זהו, העיסה שלנו מוכנה. זה הבטטה שהכנו קודם. אני יוצרת כדורים. אפשר עם ידיים רטובות, ואני מניחה
על הבטטה. ככה אני יוצרת את כל הקציצות. ככה יוצרים את כל הקציצות, ולאחר מכן אני אראה לכם איך הקציצות שלנו מוכנות. אני מרססת מעל עם ספרי שמן או לזלף קצת שמן על הקציצות שהם לא יתייבשו באפייה. אני מחממת את התנור לחום גבוה של 200 מעלות. אני אופה את הקציצות משהו כמו רבע שעה שמקבלים צבע יפה. לאחר מכן אני מכסה עם נייר כסף ואני נותנת לזה ליפות משהו כמו עוד רבע שעה, 20 דקות, גג 30 דקות, לבדוק שתפוחי אדמה והבטטה אפויים, הם רכים, ואז המאפה שלנו מוכן. לפני שאני מכניסה לתנור אני שמה כחצי כוס מים על תפוחי האדמה והבטטה, ככה שהם יתעדו והתבשלו עם העדים של המים. זהו, יש לנו ארוחה שלמה בתבנית, טעימה וקלת הכנה.